גברת זמר, הגברת ששרה לפרות שלה, כתבה ויקי זקן. גברת זמר, זהו שמה של הגברת שאוהבת פרות יותר מכל דבר. גברת זמר, כך קראו לה, לגברת המזמרת שירים לפרות שלה. לשוק היא נכנסת וכולם כבר מכירים, זוהי הגברת השרה לפרות שירים. ומחכים כולם, קהל גדול, וגברת זמר פוצחת במחול. ומחול קניות לה גדול. גברת זמר מתחילה, פרות בסל היא ממלאה, שרה להם, שרה לה. לה לה לה, פרות טובים, מתוקים וחשובים. לה לה לה, כל פרי נפלא. לה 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 לו, לי ולה. גברת זמר שרה לפרות שלה. ומביטים בה מכל עבר, היי הביטו, זוהי גברת זמר. צוחקת בננה ומבריק האגס, מתוק העננה ליד עיניו ותפוח זהב. לה לה לה, כל פרי נפלא. לא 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 לא, לי ולה. גברת זמר שרה לפרות שלה. סלט ירקות, כתבה ריקי זקן. כולם אוהבים עגבניות, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. העגבניה אדומה, הגלגלה והסיסית. העגבניה היא אלוהית. כולם אוהבים מלפפונים, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. המלפפון ירוק, מריח, מרחוק. מלפפון טעים, מלפפון מתוק. כולם אוהבים פלפל גמבה, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. פלפל אדום, פלפל ירוק, פלפל צהוב. פלפלים עושים לכולם טוב. כולם אוהבים סלט ירקות, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. כולם אוהבים ירקות חתוכים, ירקות בשלל צבעים. ירקות מעורבבים, כולם אוהבים. כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. מגדל התותים, כתבה
ריקי זקן. מגדל תותים הוא איש מחמדים, מפזר מתיקות לכל הכיוונים. הוא מגדל תותים ביזע, הוא מגדל תותים בטבע. תותים אדומים, תותים מושלמים. מגדל התותים, שמחתו מרובה, אל המטה הוא נכנס ובא, מגדל כל תות באהבה. צועד הוא לאט, לא מחיש, לא מאיר, ואוהב הוא בלט, כל תות הוא מכיר. מגדל התותים, סמוק וזורח. מגדל התותים, הוא איש שמח. מדקלם ודקלום על התות שברח, איכן הוא הילד שיבוא ויקח, תות שברח. ברח לו תות, ברח, איכן הוא הילד שיבוא ויקח, תות שברח. מגדל התותים הוא איש שמח כל כך. תותים אדומים, תותים מושלמים. שביל סודי, כתבה ריקי זקן. בשדה רחב של תירס יש שביל מיוחד, הפרות צעדו שם וגילו אותו לבד. השביל הפך סודי לפרות בלבד, והפרות לא גילו לאף אחד שיש שם שביל מיוחד. בלילות יוצאות הפרות, שקטות וצועדות בשדה רחב של תירס. בשביל סודי שאף אחד מלבדן איננו מכיר. לילה אחד, אחת הפרות טעתה. לילה אחד, על דלת ביתי, נקישות פרה. פתחתי, שלום אמרתי לפרה, שאלתי מה קרה, והיא סיפרה. הפרה חייכה עכשיו, לקחה אותי איתה לשדה תירס רחב. חיפשנו יחד את השביל הסודי, בדרך הפכנו לחברים טובים. ככל שהתקרבנו, שמענו שירים מתוך השיחים. אלו קולותיהם של התירסים המזמרים. שביל סודי, שביל סודי, לך ולי, ידידי. שרנו גם אנו, הפרה ואני. שביל סודי, שביל סודי, לך ולי, ידידי. הפרות כולן שמעו אותנו ואנחנו אותן. ומאז בכל יום אני צועדת איתן. בשדה רחב של תירס, בשביל סודי.
נמצאים במקרה. תגיעו גם אתם לשדה תירס רחב. תצעדו בשקט רב. כדי שתוכלו לשמוע את התירסים מזמרים. שביל סודי, שביל סודי, לך ולי, ידידי. ותמצאו את הפרות ואותי. טיול בשדה, כתבה ריקי זקן. בואו ואקח אתכם איתי עכשיו לטיול בשדה רחב. בשעת בוקר מוקדמת, עגלי טל עודם מנצנצים. עגלי טל, בין עלים, יהלומים שלי, קטנים. בואו, נתבונן בשמיים, נתפלל עוד למים, נתפעל ממראה עיניים. אם תסכימו ותבואו איתי לטיול בשדה רחב. הבטיחו שתשמרו על רקפת וקלנית. הבטיחו לשמור על פרחים מוגנים. אם תצעדו בשקט, תוכלו לשמוע אותם מנגנים. בואו עכשיו נצא לשדה רחב. ספרו לי על ריח צץ מתפזר אחרי הגשם. ספרו אתם מה הרגשתם, האם התרגשתם. ספרו האם לטייל בשדה אהבתם. האם הריח נעים? ספרו מה אתם מרגישים בפנים כאשר אתם יושבים מול הפרחים. וספרו לי רק בסוד, בלי שאף אחד ישמע. האם שמעתם את הפרחים לוחשים מה נשמע? עגלי טל עודם מנצנצים. עגלי טל בין עלים, יהלומים שלי, קטנים. שביל תפוזים, כתבה ריקי זקן. שביל תפוזים ושלושה ילדים משחקים מחבואים. מספרים זה לזה סיפורים קדומים.
שביל תפוזים ואישה נחמדת. תפוזים היא קולפת וקולפת ולא מתעייפת. תפוזים. שלושה ילדים הסועדים העיקריים. האישה קולפת והילדים זוללים. תפוזים. וליד השביל ישנו נהר. שם יושב לו ילד ונזכר. בבית בין ענפים של עץ התפוזים. שדה של תפוחי אדמה, כתבה ריקי זקן. זה היה יום קסום, השמש נצצה בשמיים, ולכולם זרחה השמחה בעיניים. אני ויונתן יצאנו לטיול של בין ארבעים. צעדנו בשניים, נתנו ידיים, השמש ליוותה אותנו בעצלתיים. צעדנו בקו ישר, עד שהגענו לפינה, הגענו לפנייה. הגענו לשדה של תפוחי אדמה. אני ויונתן עמדנו ממול, בלענו מילים. זאת פעם שמינית שלנו כאן, ובכל פעם מחדש אנחנו מתפעלים. מהריח המתוק, עצף, בין העלים. ובכל פעם השמיים מכאן נראים יותר גדולים, והעננים יותר קרובים. אני ויונתן כל פעם מחדש כאן נהנים. לראות את תפוחי האדמה הקטנים, באדמה חבויים. והאדמה נותנת להם כל מה שהם צריכים, והם גדלים. אני ויונתן כל פעם מחדש כאן מתפעלים. יונתן ואני רצינו להגיע אל הצד השני. רצנו עם הרוח מבלי להסס. רצינו לחצות את השדה. להביט איך נראה השדה מן הצד השני. איך נראה השדה בעיני הברושים. מכאן הם נראים מאוד רחוקים. אני ויונתן רצנו ללא הרף. הרגשנו כמו שני פרפרים בשדה. כמו חגבים דילגנו, עד לברושים הגענו. נגענו, ליטפנו, בין גזעים עמדנו. בשקט בין ברושים, לא רוצים להפריע לתפוחי האדמה המנמנמים.
הברושים עומדים, תמירים ללא מילים, את השקט מסברים. השקט הזה, הרגשנו איך הוא מביא אהבה נקייה וטובה לכל הסביבה. אני ויונתן עמדנו כאן, צמודים לברושים, לשקט, נסחפים. על שדה של תפוחי אדמה, מביטים. ואם עבר כאן זבוב, שמענו, ואם חלפה נמלה, ידענו. וכאשר העננים הגיעו, את השמש מעט הסתירו. צעקנו תודה, ותודה חזרה אלינו בהד חזק. ורצנו חזרה, כי הבטחנו שנגיע לפני השקיעה. נפרדנו בנשיקות לרוב, ניפגש שוב בקרוב. עץ משלי, כתבה ריקי זקן. רציתי עץ משלי, תמיר ומופלא. עץ משלי, עם גזע חזק וצמרת גדולה. רציתי, שאלתם מה עשיתי. אז הלכתי לי, זרעתי לי, נתתי לי, שתלתי לי. השקיתי וטיפלתי, ביקרתי, לא הפסקתי. אז הלכתי לי, אדרתי לי, ניקשתי לי. השקיתי וטיפלתי, ביקרתי, לא הפסקתי. ויום אחד, בעיר ונחמד, יש לי עץ משלי, תמיר ומופלא. עץ משלי, עם גזע חזק וצמרת גדולה. ניצן, כתבה ריקי זקן. ניצן קטן ישב על ענף,
סביבו פרפר, אף. קרני השמש רוצות לחדור, התעורר ניצן מן האור. פוחדו מן השמש, פוחדו מן האור, אל הענף רוצה ניצן לחזור. מהחום ניצן דואג, אך החום מגיע ומדגדג. האור זוהר, ניצן צוחק ומתעורר. האור מלטף, האור מחמם, ניצן מן ענף מתרומם. פוקח עיניו, ממצמץ בריסיו, מביט בקיץ, מביט בסתיו, מפתח על עליו. מה היה עושה ניצן אלמלא השמש הנעימה? מה היה עושה ניצן אלמלא השמש החמימה? ניצן קטן מרגיש מוגן על ענף חביב, מביט בחורף, מביט באביב, מפתח לעצמו גבעולים. כעת הוא פרח לעצמו, ויש לו ניצן משלו. ניצן קטן, הפוחד מן השמש, פוחד מן האור, אל הענף רוצה לחזור. זורעים אהבה, כתבה ריקי זקן. זרעים של אושר, זרעים של אהבה. נזרע לכבוד החג, אהבה בכל אחד. זרעים של רכות, זרעים של חברות. נזרע לכבוד החג בתוך הלב של כל אחד. זרעים של הבנה, זרעים של סליחה. יש הרבה בשבילי ובשבילך. זרעים של צחוק, זרעים של אושר. נברא לכבוד החג, אהבה לכל אחד.
טנא מיוחד, כתבה ריקי זקן. פירות אהבה בסלנו, ביקורים היום הבאנו. פירות עם מתיקות הריח, פירות סביבם הזר פורח. סביבם אני מנצח. פרי הידידות, פרי הסובלנות, פרי הסליחה, פרי השמחה. פירות של ברכה, לי ולך. בטנא גדול יושבים פירותינו, בטנא עגול. וסביבה מעופפים פרפרים יפים. פרפרי תקווה, פרפרי הקשבה, מנגנים שיר אהבה. והטנא מלא בפירות מובחרים, הבאנו ביקורים. לבריאות, כתבה ריקי זקן. כל מה שאתם צריכים זה רק להיות בריאים. בריאות ודי, בריאות ידידיי. לבריאות, כי זה מוצא חן בעיניי. שמש יקרה, חיבוק קרוב וחיוך טוב. וזה טוב, טוב, טוב. זה בריאות. כל מה שאתם צריכים זה רק להיות בריאים. בריאות ודי, בריאות ידידיי. לבריאות, כי זה מוצא חן בעיניי.